ערב טוב לכולם, אנחנו ערב פרשת חוקת. פרשת חוקת מעמידה אותנו מול המושג של חוק. חוק לעומת משפט, או מצוות שמעיות לעומת מצוות שכליות. אשר המובן הפשוט הוא שיש דברים שאדם עושה, ויש בהם היגיון פנימי, לפחות מצידו, ויש ציוויים שאדם עושה מתוך כך שהוא מבטא את ההיררכיה, את ההתבטלות שלו מול המצווה. כמו שיש פעמים בצבא, יש פקודות שנכתבו בדם, ויש פקודות שנועדו בעיקר להזכיר לחייל שיש מעליו מפקד. זה יכול להיות גם באופן אחר, אפשר לשים את הקומטה גם בצורה אחרת. אבל עכשיו הם החליטו שזה ככה, ואתה תעשה את זה בדיוק ככה, כדי לזכור שיש מעליך מפקד. אז על פניו, מצוות התורה מחולקות לשתי קטגוריות. קטגוריה אחת, שיש בזה מצידנו לפחות היגיון פנימי, קטגוריה אחרת, שזה יותר חוק. דהיינו, מה שבעיקר בא לידי ביטוי, זו מידת היראה, קבלת העול. כמובן שגם בחוקים יש טעם פנימי, אבל מצד האדם הטעם הזה לא נגלה. הוא יודע שכל תורת השם יש בה סיבות. גם שלמה המלך שמה, אמרתי, החכמה ורחוקה ממני, הוא ידע שיש טעם, רק הוא לא הצליח להגיע אליו. אז מבחינתנו החוקים מייצגים את הפן של קבלת העול, והמצוות השכליות הן מייצגות את ההליכה בדרך השם, במובן שזה טוב לעולם, זה מתקן את העולם, זה אולי יותר שייך למידת האהבה. אז יש לנו יראה, חוק, יש לנו אהבה, שזה מצווה שכלית. והרמב״ם אומר שאל יאמר אדם, אי אפשי לאכול חזיר, אלא אפשי ואפשי, זה נאמר רק על המצוות החוקיות, השמעיות, שבהם האדם צריך להתבטל מול הקדוש ברוך הוא, ולא להגיד, יש לי טעמים לכך, כי הם באים לייצג את העניין של קבלת העול. אבל במצוות השכליות, אל יאמר אדם, אפשי לגנוב, אפשי לנעוף, אפשי לשקר, מה אעשה שאבי שבשמיים גזר עליי. אלא במצוות האלה, הישר הוא עדיף על פני הכובש את יצרו. הכובש את יצרו, הוא צריך לשמור את הפן הזה. סליחה רגע. תהילה, אני באמצע שיעור, מה צריך? הפן הזה של קבלת העול, שם זה באמת הכובש את יצרו. יש לו יצר, והוא מתגבר עליו. כי זה לא, הוא לא מבין את זה, אבל הוא יודע שזה ציווי השם. אז שם דווקא עדיף שתגיד אפשי, אתה מתגבר כדי לעורר את מידת היראה וקבלת העול. במצוות השכליות, האדם לא צריך להגיד אפשי לגנוב, אפשי לרצוח. לא. אם אתה אדם ישר, אתה הולך בדרכי השם, אז הצלם אלוקים שבך והמוסר הפנימי שריבונו של עולם נטע בך, הוא צריך לפרוץ, והוא צריך להיות דומיננטי, ואז אין לך מאבק. כי ככה בן אדם מתנהג, בן אדם לא משקר, בן אדם שואף ליושר. אז זו ההדרכה של הרמב״ם בשמונה פרקים, כשהוא חוקר מי העדיף, האם הכובש את יצרו או האיש הישר, הוא אומר, זה תלוי באיזה מצוות. והפן הזה הוא חשוב מאוד, כי הרמב״ם שם מדגיש, שהתורה מקדימה את החוקים למשפטים. בכל מקום כתוב, כי חוכמתכם ובינתכם, אשר אמרו, רק עם חכם וגדול, הגוי הגדול הזה, אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים ככל התורה הזאת. חוקים ומשפטים צדיקים. קודם כל חוק, ועל גבי זה משפט. החוק מייצג את קבלת העול. זה אנחנו צריכים לזכור. אם כל הרצון הטוב שלנו, להגיע למקום של הזדהות, ומגיע למקום של יושר, שהתורה
מובילה אותנו כמו שנעשו שתי קהילותיו של אברהם אבינו, במובן שטוב לנו, תאמו הוא כי טוב השם, להוריד את ההתמודדויות. כן, אל תביא לידי ניסיון, זה ודאי שאיפה גדולה. אבל ההתחלה זה יראת השם. ראשית חוכמה, יראת השם. החוכמה, קרי, מצוות השכליות, באות אחרי הפיתוח של היראה. קודם כל, המרחק בין האדם לבין בוראו, האפסיות של האדם מול האין סוף, מול הנצח, זה הפתיח להגיע לאהבה, להגיע גם להזדהות פנימית עם המצוות, ואם כמו שהרמב״ם אומר, הישר באופן הזה הוא עדיף על הכובש את יצרו. לכבוש עוד ועוד שטחים שבהם אנחנו ישרים, זה עבודה לכל החיים. אבל תמיד אנחנו יוצאים מהחוק. החוק הוא הרבה יותר חזק מאשר האהבה או המוסר, כי זה מה שהראשונים אומרים, אין הירא חוטא. האוהב, אז זה תלוי. אני מתחבר, לא מתחבר, בא לי, לא בא לי. זה כבר הפתח הבעייתי שהדור שלנו אוהב אותו. הוא מתלהב עד השמיים, אבל אחרי זה התפילה שלו יכולה להיראות כמו לא יודע מה, או פריצות, אין קשר, כאילו אנשים שהם מזעזע איך הם הולכים ואיך הם מתנהגים, אבל הם יכולים בהתלהבות, חנן בן ארי או מישהו אחר, לעצום עיניים, ובאמת אתה רואה שמתחברים לקדושה. אבל אצל האנשים האלו יש בלבול. כי הכל מתחיל אצלם מהאהבה, מההזדהות הפנימית. וזה לא הדרך. הדרך היא, הפתיח, זה קבלו עול מלכות שמיים, ואחרי זה עול מצוות. יסוד הכל זה האמונה, שהיא לא באה מהצד של ההזדהות, לא מצד הלב. היא באה ממקום של חיים, שהאדם תלוי בקדוש ברוך הוא. זה הפתיח, זה הכרת הטוב. מתוך כך, אתה גם מגיע להזדהות. זה העבודה שלנו, להעביר מהצד של החוקים, הצד של המשפטים. מהצד של העשייה, כביכול בעל כורחנו, מכפיית היצר, למקום של הישר. ככל שאנחנו נמצא יותר ויותר דרכים שבהם אנחנו מבטאים את הישרות הפנימית שלנו, אנחנו נחיה חיים איכותיים יותר, חיים אמוניים יותר, חיים אוהבים יותר ושלבים יותר. כי ההתמודדות עוברת מהכובש את יצרו לישר. אבל ההתחלה חייבת להיות עול. אחרי גם בבר מצוות שאני נמצא, אני לא סס אפשר להגיד נועם עול מצוות, כל הזמן מדגישים. לא עול מצוות, אלא נועם עול מצוות. זה נכון, המצוות הן נועם. דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. אבל ההתחלה זה עול. קבלת עול מלכות שמיים. לא סתם חזל הגדירו את זה כך, כי זה מאפשר לאדם על הגבי הדבר הזה לבנות ולבנות. כן, לפני שאנחנו מתקדמים הלאה, אם יש למישהו איזו שאלה. יש לי שאלה לגבי, הרב דיבר על נועם מצוות ועול מצוות. נכון. ושאנחנו צריכים דווקא להבין שיש את העניין הזה של העול. כן. אבל מה שאנחנו כאילו יודעים מבחינת, נגיד, התפיסה של הרב קוק, האם זה גם היה העניין הזה של עול מצוות ונועם מצוות, או שהוא דווקא יותר נטה לנועם? הרב קוק חידש שכשאנחנו חוזרים לארץ ישראל, אז הקודש והחול הם לא צוררים זה לזה. בגלות היה ניתוק, ועל זה חובת הלבבות אמר, ככל שיוסיף הגוף בניין, יוסיף השכל חורבן. היה ניגוד, והניגוד הזה גרם יותר ליהדות של יראה, כי היה התנגשות בחיים, בין החיים עצמם, לבין בית הכנסת, לבין עבודת השם. הכל היה מנותק. כשחוזרים לארץ ישראל, תורת ארץ ישראל היא תורה של נועם. תלמידי חכמים שמנעימים זה לזה בהלכה, לעומת מקל חובלים, שזה נאמר על חכמי בבל, על האמוראים בבבל. ארץ חשוכה, גמרא קוראת להם, גם אמורה ארץ ישראל להם ביקורת קשה,
על אמוראי בבל שלא עלו לארץ. על כל פנים, גישתו של הרב קוק ביסודה היא מחדשת את העניין הזה של השלמות, של נשיאת ההפכים יחד, יש מושג כזה שקודש וחול שולחים יחד, הם לא צוררים זה את זה. והרב מאוד התפעל מהכוח הגופני של החלוצים, כתב על זה פסקה שלמה באורות, להתעמלות של צעירי ישראל, שהם מפתחים את הגוף, אבל למען כלל ישראל, למען מדינת ישראל, למען העם. זה החידוש שלו, וזה הרבה יותר מתכתב עם הצד של אהבה. כי מחבר פה חיבורים, אז זה מוריד את הניגוד ואת המאבק, ונותן לאדם אופק יותר, שאין לו התרוצצות כל הזמן בין שלמות כזאת לחיסרון כזה. השלמות הכוללת בארץ ישראל היא מאפשרת חיים של חיבור. אז בזה אתה צודק שגישתו הכללית של הרב קוק היא גישה של אהבה. אבל הרב דיבר על החידוש של התורה שלו. הרב קוק עצמו התחנך בוולוז'ין, התחנך בכל המקומות הללו, שהיה ברור שהיראת שמיים היא קודמת לחוכמה. וזה זה מתחיל. היה לו את ספר התניה כל הזמן על שולחנו. אז הוא לא ראה צורך יותר מדי להעמיק ולחדד את הדברים שקדמו לו כבר והם היו קיימים. הוא יותר הקדיש את הגותו לתורת החיבורים, לתורת ארץ ישראל, לתורת הגאולה. אז לכן אתה מוצא יותר אצלו את הדיבורים של אהבה. אבל לטעמי, זה בא בגלל שהדברים האחרים, היראה שעליה אנחנו מדברים, היא הייתה ברורה אצלו וקיימת, הוא לא חידש אותה. אולי גם בעינייה קצת, אתה רואה, לפעמים יותר נטייה של הרב לדבר על מידות הנפש, ושם הוא כן מדבר על הנושא הזה של העול והיראה, יותר מאשר בספר אורות, אורות הקודש, שמונה קבצים ועוד. כי הרבה מעיניו הוא כתב גם בחול. אז לשאול מה הגותו של הרב קוק, אני חושב שהוא היה חותם על מה שאמרנו עכשיו, כי זה משנה. משנה אומרת, למה קדמה קריאת שמה לבעיה עם שמוע? כדי שיקבל עליו עול מלכות שמיים, ואחרי זה יקבל עליו עול מצוות. יש פה עול. זה ככה מקרבים יהודים ליהדות. קודם כל, עול, אמונה, במובן שאתה מחויב לעשות את זה, ואחרי זה, כמו שדיברנו, תכבוש עוד ועוד שטחים, שתהפוך אותם מחוק למשפט. מכובש את יצרו לישרות. יש ויכוח גדול בראשונים, לגבי יצר העריות. האם הוא שייך לשמעיות או לשכליות? האם באופן טבעי האדם, בוא נאמר כמו שאנחנו רואים, שאנשי כנסת הגדולה הצליחו לבטל את יצר העריות מתוך המשפחה, בין אחים, בין אחיות ועוד. אז מי שמרגיש משיכה לאחותו, הוא במצב כזה שהוא איבד את היושר, הוא התקלקל. זה היה צריך להיות בצד השכלי של העריות. אבל מי שיש לו משיכה אפילו לאשת איש, כן? זה לא משהו שכלי. זה כשייך לצד השמעי יותר. כי האישה הזאת בעיקרון, אם היא הייתה פנויה, הייתה יכולה להיות מותרת לך. זה שעכשיו נשואה למישהו אחר, בסדר, צריך לשמור את העיניים ועוד, אבל מצד נטיית הנפש לשם, אתה לא יכול להגיד שזה משהו שכלי, זה שייך לחלק השמעי. אז בכלל, בנושא של העריות, יש על זה דיבור בראשונים לאיפה זה שייך. אז באמת, המאבק היומיומי שלנו, אני חושב שהרב קוק יחתום עליו בשתי ידיים, ולצערי, חלק מהטעות של הציבור הדתי-לאומי, שבמקום להבין שהתשתית לכל דבר זה יראת שמיים, מתלהבים מתורת הגאולה, תורה הכללית, מהצבא, מהמדינה, ומדלגים גם על דברים פשוטים של יראת שמיים. סוגריים, זה מה שהיה התלהבות מבנט. מי שזכר איזו התלהבות גדולה הייתה ממנו. אמרו זה משיח בן יוסף, בן אדם ראות, בן אדם ערכי,
בן אדם שמייצג את תורת הגאולה. וחבר'ה, איך אפשר, אבל איך אפשר שבן אדם כזה ינהיג את הציונות הדתית כשהוא לא מדבר תורה? אולי הוא לא סותר תורה, אבל הוא דיבר תורה. אז זה כשל. אז אולי אנשים חושבים שתורת הרב קוק זה תורת החיבורים, זה אהבת ישראל ועוד. לא, תורת הרב קוק היא הרבה יותר עמוקה. היא בנויה קודם כל על יראת שמיים עצומה של הרב קוק עצמו, שהיה זך וטהור וקדוש, ועמל בתורה. גם בזה הגיע להשגות שהוא הגיע. אבל אי אפשר לטשטש את זה בישיבות תיכוניות, להתלהב משיח עם חילונים, או לא יודע, מכל מיני דברים, מביאים קצינים בצבא, ולא מביאים רבנים. אז יש פה בלבול. כן, עוד משהו בהקשר הזה? הבנתי, תודה רבה. בשמחה.